הגענו כאן פעילי מאבק סוציאליסטי יחד עם מאות פלסטינים וישראלים. מצד ימין כאן נמצא כפר מפקרה שבו היה פוגרום של המתנחלים הטרוריסטים מהאזור. כל המפלגות בקואליציה אחראיות למה שקורה פה. הממשלה היא זו שמונעת מים מהתושבים כאן והיא זו שמטפחת את כל קיני הצרעות של הטרור הכהניסטי פה באזור. גם מרץ עד בנט, כולם אחראים למה שקורה פה. זה לא גורמי שוליים, זה גורמים שמקבלים תמיכה מהמדינה, ואנחנו באנו להגיד שלא יהיה שינוי בלי מאבק, בלי מאבק נגד טרור המתנחלים ובלי מאבק נגד הכיבוש וממשלת ההון.